שאלה 10, הנדסה אנליטית. ציירתי פה קצת ביותר גדול את הציור כדי שיהיה יותר נוח לעבוד. אז נתון לנו ככה: את ציר המספרים חותך ישר כך שאת ציר ה-X הוא חותך בנקודה F, 3, 0, נתון לנו. את ציר Y הוא חותך בנקודה G, 0, מינוס 2. ונקודה H נמצאת על המשך הישר, כך ש-FG זה שווה ל-GH. שואלים מהם שיעורי נקודה H. אז בגלל שאנחנו אוהבים לבנות פה משולשים ותמיד להוריד אנכים, אז אנחנו יודעים שהאורך של זה הוא 3, האורך של זה הוא 2, ויש לנו משולשים חופפים, כי יש לנו צלע ושתי זוויות, נכון? זווית, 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 אז צלע, זווית, צלע, זווית, ויש לנו משולשים חופפים. לכן אנחנו יודעים שגם זה 2 וגם זה 3. ומכאן בעצם הדרך לחישוב היא מאוד קצרה. אז x יש לנו, הלכנו 3 לפה, אז אנחנו נהיה במינוס 3. y, הלכנו 4 לפה, אז אנחנו במינוס 4. תשובה מספר 3 היא התשובה הנכונה.